שביל תפוזים, כתבה ריקי זקן. שביל תפוזים ושלושה ילדים משחקים מחבואים, מספרים זה לזה סיפורים קדומים. שביל תפוזים ואישה נחמדת, תפוזים היא קולפת וקולפת ולא מתעייפת. תפוזים, שלושה ילדים הסועדים העיקריים. האישה קולפת והילדים זוללים. תפוזים. וליד השביל ישנו נהר, שם יושב לו ילד ונזכר. בבית בין ענפים של עץ התפוזים.